מי שזיהה את כל האירוע מתחולל, זה המערך הזה. זה המערך הזה. אתם זיהיתם ראשונות, העברתם דיווחים ראשונות, ובזכות זה הצלנו חיי אדם רבים, למרות שנפגעו לנו המון. למרות שנפגעו לנו המון. וכשאני אומר לכם את זה, אני רועד מהתרגשות וגאווה, באיך שעבדתם, במה שעשיתם, ואיך סייעתם לקוחות להשמיד את האויב, והדבר היחידי שנתן לנו את ההתראה הראשונית זה אתם והדיווחים שלכם. וזה מערך שעבד מעולה ועובד מעולה.